אם הייתי אומר לכם שאני מוכן לתת לכם 1,200 שקל על כל בן אדם שתביאו לי לפתח של החנות שלי, לא משנה אם הוא קונה, לא משנה מה הוא קונה, לא משנה מי זה, כמה אנשים הייתם מביאים לי לחנות? תחשבו על זה, אתם לא צריכים לפתוח חנות, אתם לא צריכים להשקיע איזה 100,000 שקל בשיפוץ של החנות, אתם לא צריכים לרכוש מלאי ומוצרים כדי למלא את המדפים, אתם לא צריכים להעסיק עובדים, ואתם לא צריכים לדעת מה זה תיק ניקויים ועלות מעסיק וכל מיני דברים כאלה, ואתם לא צריכים לקום בבוקר ולבוא לחנות ולהתחיל לשכנע אנשים לקנות מכם וכל מיני דברים כאלה, אתם רק מביאים אנשים. והכי חשוב, אם לא הבאתם אנשים, לא נורא. לא תקבלו תשלום, אבל אף אחד לא יגיד לכם מילה, כי גם לבעל החנות לא קרה שום דבר רע, הוא לא משלם כלום. אם הוא לא מקבל תוצאות, אף אחד לא ינזוף בכם או יגיד לכם שאתם לא בסדר, או שלא עמדתם באיזה דדליין או משהו כזה. הסצנריו הזה, בזמן שהוא קצת מופשט, הוא בדיוק מה שגיליתי בעולם האפיליאט מרקטינג, שיווק שותפים בעברית. הרעיון הוא פשוט. נאמר שיש לכם חנות, ואתם יודעים איזה סוג אנשים קונים אצלכם, ובכמה הם קונים בממוצע. במקום לזכור משרד פרסום יקר, לקנות פרסומת יקרה בטלוויזיה, ולקוות שהגיעו האנשים המתאימים ויקנו מכם, אתם יכולים פשוט לעשות דיל עם כמה חבר'ה, שיקבלו כסף רק על מי שהם מביאים לחנות שלכם, בהנחה שהם מביאים אותו בתנאים מסוימים שהגדרתם, למשל לא בכוח. והתנאים האלה אומרים שבדרך כלל האנשים האלה, אם הם היו מוכנים להיכנס לחנות מרצונם החופשי, הם בפרופיל שמתאים כדי להיות לקוחות משלמים.